כנפי הטיסה הן אחד הסמלים המוכרים והידועים בישראל, הרבה מעבר לגבולות חיל האוויר. בכל חצי שנה מעניק מפקד חיל האוויר את הכנפיים לעשרות מסיימי קורס הטיס. כיום, עומדים כל לוחמי צוות האוויר את כנפי הטיסה שבמרכזן מגן דוד כחול, מעל הכיס השמאלי של מדי הקבע. אך לא תמיד היה כך. מוטי הוד, דני שפירה, ישעיהו גזית וטיבי בן שחר, שעברו הכשרה קודמת בצ'כוסלובקיה, היו הראשונים לקבל את כנפי הטיס ההיסטוריות בקורס המכונה קורס מינוס 2. בעשרות השנים הראשונות של חיל האוויר הובדלו המקצועות השונים על ידי כנפיים שונות, שבמרכזן היו סמלים שונים בהתאם לתפקיד איש צוות האוויר בכלי הטיס. טייס, נווט, מכונן, מטילן, מקלען, אלחוטן אוויר, טייס מטוסים קלים ואפילו רופא מוטס. עם העלמות המקצועות השונים, הוחלט לאחד את כנפי הטיסה לעיצוב זהה שמאתר את מדי התכלת של טייסי, נווטי ומכונני החיל כיום. כנפי הטיסה ימשיכו להוות חלק בלתי נפרד מזהותם של לוחמי צוות האוויר ואחד מסימני ההיכר המובהקים של החיל.